אל תחפש כל מיני, רבותיי, אני אומר לכם, השם יצילנו. מלא, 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 אני לא רוצה להגיד כולם, צריכים מלא, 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 ערימות של שקרנים שעושים מיליונים ומיליארדים על החשבון של המוח שלך. תבין את זה. תסתכל באמת על המקום שבאמת עובד, ועושה עם זה משהו. יש אנשים תורמים, הרבי אליעזר פאפו כותב, יש אנשים תורמים לבית כנסת. בא בכיפור, תורם לבית כנסת. מה הבית כנסת? 100,000 שקל. עזוב את אלה שאומרים ובחיים לא מביאים. זה יש מלא כאלה גם. אבל אני לא מדבר. אחד שמביא. 100,000, 200,000. תורם. או כל שבת תורם. 300, 500. יש לו אירוע. מגיע לאלפים. תגיד לי. מה בית כנסת שלך עושה עם הכסף? אומר רבי אליעזר פאפו, בית כנסת אין מצווה לתרום להם בכלל. מה אתה תורם להם? מה עושים בבית כנסת? יש בתי כנסת. אני לא מדבר על בית כנסת כמו פה למשל. זה בית כנסת שמקיים פה שיעורי תורה. נותן את הכסף לשיעורי תורה, עובד. יש בתי כנסת, זה מזכיר לי להבדיל את הבית כנסת של הרפורמים, כתוב שם שלט על הדלת, הבית כנסת סגור לרגל החגים. סגור, למה? אנחנו נוסעים טייל, מי בא בחגים לבית הכנסת? הלו, יש בתי כנסת, אני אומר לכם, הייתי בבית כנסת ביהוד, בית כנסת ביהוד, היה שם גבאי, שם יחזיר אותו בתשובה שלמה ויתן לו דעת, הוא היה בזמנו, אני הייתי נותן שם שיעורים, בין מנחה לערבית כל יום, כל יום מנחה לערבית, אני יודע להם הלכות ומוסר, יום, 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 וכולם היו יושבים, התקבצו כבר ציבור ענק, כבר נהיה ממש, זה נהיה כבר שיחת היום, היו באים ממש עשרות אנשים, נאמר לכם לפני 22, 23 שנה, יום אחד בא גבאי, והוא אומר לי, מי מחר לא יהיה פה שיעור? אמרתי לו, מה זאת אומרת? ממחר לא יהיה פה תפילות יותר, לא שחרית, לא מנחה ולא ערבית, אני עושה כיסאות חדשים שלא ילכלכו אותם. אז מה יהיה? הוא אומר לי, זה רק בשבת. קולנוע. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? יש בתי כנסת, חוץ מתפילה, הם לא מרשים להכניס כלום. יש להם בבנק 700,000, יש כאלה שלהם 1.5 מיליון, 3 מיליון. בתי כנסת שהראשים שלהם, הגבאים, הם רשעים.